מינגה בשבילי זה חיבור של לב, הרבה מאוד מקצועיות וידע והשראה, אומץ להתחיל ללכת את הדרך שחולמים עליה. שמי רוני דוניץ, אני מלווה אישי לחיים ועסקים. הרבה שנים אני כבר חושב על מה זה עסק חברתי, חושב אבל לא כל כך עושה. מצאתי את מינגה, הוקסמתי מהרגע הראשון, אנשים שמביאים יחד רעיונות טובים, רעיונות חשובים, אנשים שחושבים אחרת, ואני מאוד שמחתי להשתתף בסדנה הזאת ואני מקווה להמשך. וכל אדם שעובד במודל החברתי, אבל צריך כסף, שבוא למינגה. יש פה אנשים שיודעים מה לעשות, יש פה אווירה, חבל על הזמן. היה איזה משהו אחד שאתה לוקח, רגע מרגש בהרצאה, משהו אחד שאתה לוקח איתך ספציפי, סיפור אישי? המיזם של כל יכול, שמעסיק אנשים עם מוגבלויות בקול סנטר עסקי, דבר שמאוד ריגש אותי. הוא גרם לי לחשוב שזה אפשרי, שזה קורה, ומאוד ריגש אותי לראות את המנכ"ל היזם הזה, שהוא באמת עשה את השיפט מעולם העסקי לעולם חברתי עסקי, וזה נתן הרבה השראה. שלום, שמי דורון, אני סמנכ"ל בחברת הייטק. הגעתי למינגה ללמוד מה זה יזמות חברתית. פגשתי אנשים מדהימים עם יזמויות ולבטים רבים, איך לעשות את הדבר הנכון בצורה הכי טובה, כדי שתיתן גם מענה חברתי וגם מענה כלכלי, שהעסק יהיה כלכלי. אני ממליץ לכולם לעשות את הקורס הזה. המפגשים נערכו בצורה של בכל שבוע היה case study אחר, ממגזרים שונים, מאוד מאוד מעניינים, ואין ספק שלמדתי הרבה ויצאתי עם הרבה ניסיון ותובנות כיצד לעשות את המיזם העסקי חברתי שאני חושב לעשות בעתיד. תודה רבה ובהצלחה.